שלום. לומר לכם משהו, שתזכרו את זה כל פעם שאתם קוראים פרשת קריאת שמע. למה אנחנו קוראים קריאת שמע והיה עם שמוע, ומברכים לפני כן אפילו, ולא קוראים את קדש והיה כי הביאך? וכל ארבעת הפרשיות האלה נמצאות בתפילין. אומרת הגמרא בירושלמי, כי בפרשת שמע והיה עם שמוע כתוב, ויהיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. זה אמור להיות משהו בתודעה שלך. כן? והיה עם שמוע תשמעו למצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה. פרשות שמע והיה עם שמוע צריך לקרוא אותם באהבה. למה? זה כל כך חשוב לקרוא אותם באהבה? מכיוון שהן נאמרות מיד אחרי שבני ישראל אומרים למשה רבנו במעמד הר סיני, משה תשמע, דבר אתה עמנו ונשמע, בא לדבר עמנו אלוהים פן אמות. ומשה נחלש, תש כוחו. למה תש כוחו? אומר להם, משה, אתם לא מבינים שהשם אוהב אתכם? השם מדבר אתכם מאהבה? מה זה פן אמות? אלוקים לא רוצה, זה חתונה, זה שמחה, זה אהבה. התבלבלתם. אתם אומרים, אלוקים רוצה להרוג אותנו. לא, הוא אוהב אתכם. הכל זה מאהבת השם אתכם. הכל זה מאהבה. ובאמת, מאז סוף פרשת שמע ישראל, התורה חוזרת פעמים רבות על המושג אהבה ודבקות. כן, משה רבנו אומר, תפנימו, אלוקים אוהב אתכם. ולכן אנחנו כל יום צריכים לעורר בתוכנו את האהבה להשם, ולהזכיר לעצמנו שהשם אוהב אותנו אהבת עולם. לכן אנחנו קוראים את הפרשיות האלה יום יום, לזכור את האהבה. דבר שני מאוד חשוב שיש בפרשיות האלה, אלה פרשות שאנחנו צריכים לזכור אותן רק, לא רק שאתה קורא קריאת שמע, ביום, בלילה, שבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך, ובקומך, זה דבר שאדם צריך תמיד על לבבו, תמיד להיות אחוז במחשבה, השם אוהב אותך אהבת עולם, ומי שעשה את העבודה הזאת בצורה נכונה, והביא גאולה לעולם, זה דוד המלך. דוד המלך אומר, אני הרגשתי את אהבת עולם. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול על האימו, כגמול עליי נפשי, הרגשתי כמו תינוק שמחובק בזרועותיה של אימא שלו. איך הוא מרגיש? מלא אהבה, מלא חום, מלא ביטחון, נכון? מרגיש את החום, את תלמות הלב של אימא שלו. אומר דוד המלך, כך הרגשתי. וזה דבר שאדם כל יום צריך לעשות. שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, להרגיש את החיבוק של הקדוש ברוך הוא, את האהבה של הקדוש ברוך הוא. בבוקר, בערב, שיפתך בבתיך, בלכתך בדרך, בשוכבך ובקומך, ושנתם לבניך. לחנך על האהבה הגדולה הזאת. זה קריאת שמע. זה החשיבות העצומה שלה. עוד דבר קטן ועוד חשוב. אנחנו מוסיפים לקריאת שמע פסוק. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומרים אותו בלחש, ולפעמים יש כאלה שבגלל שאומרים אותו בלחש, אז גם כן לא מכוונים בו. אבל חשוב מאוד לכוון בו. ומה הכוונה? דע לך, עם ישראל, המלכות של השם היא לא רק עליך, אלא על כל העולם כולו. ברוך שם כבוד מלכותו, על כולם, מסוף עונה ועד סופו. אל תחשוב שהגאולה שלך היא אירוע פרטי של עם ישראל. לא ולא. היא אירוע של העולם כולו. ולכן אנחנו אומרים את הפסוק הזה בלחש, להזכיר לעצמנו. נכון, אנחנו עכשיו עוד לא שם, עוד נהיה שם בעזרת השם יתברך, עכשיו אנחנו עסוקים בגאולת עצמנו, אבל כן, יבוא יום. יבוא יום, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. יהי רצון במהרה בימינו אמן. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.